כיכר צה ביציאה השנייה אל הציונות, ואז בכיכר פנה שמאלה אל קדש. בכיכר, בצד פניית פרסה, ואז בכיכר צה ביציאה השלישית. בכיכר צה ביציאה השלישית אל הציונות, ואז בכיכר פנה שמאלה אל קדש. בכיכר פנה שמאלה אל קדש, ואז בכיכר פנה ימינה אל יצחק רבין. בכיכר פנה ימינה אל יצחק רבין. בעוד 800 מטרים, בכיכר צה ביציאה השלישית אל יצחק רבין. עוד 300 מטרים, בכיכר צה ביציאה השלישית. בכיכר צה ביציאה השלישית אל יצחק רבין. עוד כקילומטר וחצי, פני ימינה אל אלי כהן. עוד קילומטר, פני ימינה. ועוד 400 מטרים, בכיכר צה ביציאה השנייה אל אלי כהן.